מדינת ישראל 29/1/2026. בדקתי במפה הזאת האם טראמפ יתקוף את איראן ומתי. אפשר לראות פה שטראמפ מתנהג מאוד בחוכמה. הוא מאוד לא רוצה לפגוע בחיי בני אדם, אם זה בתוך איראן ואם זה בעולם כולו. וכמובן רוצה להשיג מטרות מאוד מדויקות בכל תקיפה אפשרית כמה שיותר. ולמזלנו הטוב הוא כנראה גם יצליח, במידה והוא יצטרך לתקוף, אז הוא כן יתקוף ותהיה לו גם הצלחה. הוא יגיע להישגים שהוא מבקש. הוא כן מאיים עליהם בגני גיהנום, וכן זה יכול להגיע אליהם בהחלט, לאיראן, אם הם לא יגיעו איתו להסכמים. הוא כן מנסה לעשות את הכל, אבל בצורה מאוד מחושבת, כלפי כל האנשים שם, כדי לא לפגוע סתם בחיי אדם או באנשים תמימים שחפים מפשע, ולתפוס רק את האשמים, וכמובן להשמיד כל דבר, כל תחמושת אפשרית שלא צריכה להיות בידם של איראן. אז זה מה שנותן את המפה. מה שקורה זה נמתח ונמתח חודש ראשון ושני. הוא מאוד חשב איך לעשות את הדברים בצורה מאוד מתוחכמת. בחודשים הבאים אנחנו נצטרך להיות קשובים, כי זה עניין של שלבים. הוא לא עושה דברים בפזיזות, הוא ממש חושב לפני כל מה שהוא עושה. אבל מה שכן, במידה והוא יפעל, אז הוא ינסה לפעול בצורה מאוד זריזה ומדויקת. וכמובן שטראמפ יודע להפתיע, זה גם יבוא מאוד בהפתעה. יש לו את זה, יש לו את היכולות להפתיע ולעשות את הדברים בצורה מאוד זריזה ומחושבת. וזה כנראה מה שהולך להיות. אז מכאן אני מאחלת שתשמרו על עצמכם ולהישמע להוראות. במידה ויש אזעקות, כמובן להתפנות למרחב מוגן. שיהיה בשורות טובות לעם ישראל ולטראמפ, אמן ואמן.